מוניקה בורייב היא רק בת 25, אבל סובלת ממחלת ניוון שרירים רוב חייה. היום היא כאן איתנו לספר את סיפורה האישי. שלום ורוניקה, ברוכה הבאה. שלום לך. ספרי ורוניקה, מתי התחילה מחלת ניוון השרירים אצלך? נולדתי כתינוקת רגילה לגמרי. למעשה גם הרופאים לא ידעו שניוון שרירים, כי נולדתי ברוסיה והרפואה שם לא הכי מתפתחת שיש. וגם היית תינוקת רגילה בהתחלה. נכון. המחלה התפרצה אצלי בגיל שנה וחצי. למעשה מה שקרה זה שהתפתחתי כתינוקת רגילה לגמרי, אפילו התחלתי לעמוד. ובגיל שנה וחצי אמא שלי שמה לב שמשהו לא תקין ואני כבר לא עומדת על הרגליים. זאת אומרת, דברים שכבר עשית. כן, כאילו לקחתי שלב אחורה בצורה דרסטית. ואז לפי מה שהבנתי, הרופאים אמרו שיש לי את המחלת SMA, שזה בעצם ניוון שרירים. שלב שני, יש לזה שלושה שלבים. ומה קרה בעצם עם השנים? הרופאים קודם כל הכריזו שאני אשרוד עד גיל 8. עד גיל 8? כן. את בת 25? וחצי, כן. וחצי. כן. ומה שקרה בעצם ששמה לא קיבלתי שום טיפול, שום דבר. פשוט כאילו הייתי סגורה בתוך הבית וחיה, כמו שאני... בין הקירות. כן, בדיוק. בגיל 9 עליתי לארץ. משהו השתנה בעצם כשהגעת לארץ? ברור, ברור. כל החיים שלי למעשה התחילו מחדש. התחלת לחיות. כן, התחלתי ללמוד בבית ספר. שזה מצחיק, אבל זה היה חלום חיי באותה תקופה, ללמוד בבית ספר. כן, הילדה בת 9 שחלום חייה הוא ללכת לבית הספר. שאחר כך גיליתי שזה סיוט, אבל לא משנה. העובדה שאת מוקפת בילדים שאין להם נכות, גרמה לך לאיזושהי תחושה של בושה, אשמה, או שקיבלו אותך כמו שאת? האמת שאף פעם לא, כי אני אחת כזאת שתמיד מסתדרת ותמיד מוצאת את להתחבר לאנשים. מה שכן בשכונה, היו מקרים שכשהייתי יותר צעירה, שילדים היו, נגיד, הורים עוברים עם הילדים, שאומרים מה קרה לה, למה היא ככה, מה כואבת לה הרגל, או כל מיני שהיו באים ומה קרה, למה את ככה, ולא היה לי את ה... לא ידעתי איך להתמודד עם זה, אבל עכשיו אני יודעת איך להתמודד עם זה. מרגישה שעם הזמן רכשת כלים... כן, ברור. כוח? בגיל 25 צריך כבר לרכוש משהו. לגמרי. ברשותך נראה סרטון שהעלית לרשת. אין בעיה. בבקשה. היוש, מה קורה? כל טוב? יופי. קודם כל הסרטון הזה רציתי לציין אותו כבר הרבה מאוד זמן. הוא מוקדש לכל הגברים, בעיקר לכל אלה שלא מכירים אותי אישית. רציתי להגיד שכן, אני מודעת למצב שלי, אני יודעת שאני בחורה יפה, ואתם מגזימים עם המחמאות שלכם ועם התיאורים של מה הייתי עושה לכם, הייתי פוגש אותך. זה מיותר, כל כך מיותר, מאוד. אז תחסכו ממני. ושנית, כן, אני יפה. עד שאתם רואים את זה. גם עכשיו אני יפה. ורוניקה, אנחנו רואים את הסרטון הזה, את מסתכלת עליו. מה זה גורם לך להרגיש? אני רואה שזה מרגש אותך. קודם כל, פדיחה. למה פדיחה? כי זה מוזר לראות את עצמך ככה ו... שפתאום מדברים על זה, כאילו זה היה נטו צולם בשביל... זה היה רגע של עצבים, שאני כבר לא זוכרת על מה. כאילו סתם, בשביל צחוקים לפייסבוק, בשביל החברים, פתאום זה הגיע לסדר גודל כזה ומלא פניות. חשיפה שלא ציפית לה. בדיוק, הייתי... וכאילו ועד היום רואים את הסרטון הזה. ואני כאילו, אוקיי, כנראה שזה הזיז משהו למישהו, שזה סיפוק אדיר. אני מבינה שיש טיפול חדש שעשוי לשפר את המצב שלך. את רוצה לספר לנו על זה קצת? כן, לפני שלושה חודשים בערך, הייתי בבית אחרי הלימודים, אין זמן לראות חדשות, אבל היה ערוץ חדשות, כנראה חיכיתי לאח הגדול, ואז הייתה כתבה שלא הסתכלתי, אבל ראיתי את הסוף, שמעתי שמדברים על המחלה שלי. ניוון שרירים, כן, SMA. בדיוק, ואז כאילו... לא הבנתי מה קרה שמדברים על המחלה שלי בטלוויזיה, אז הגברתי והיה כבר סוף את הכתבה. ובעצם הבנתי שיש תרופה, שזה משהו חדש, שהרגע פשוט יצא. ואז נכנסתי לאינטרנט לחקור, כי לא הספקתי לראות את הכתבה. וראיתי את הכתבה והסבירו ש...
בעצם יש תרופה שנקראת ספירנזה, שזו תרופה ממש חדשה. שבעצם יכולה לעצור את ההידרדרות של הניוון. בדיוק, היא מעריכה את החיים, כי התוחלת חיים שלנו זה בגיל עד 45 בערך. היא מעריכה את החיים, היא משפרת את איכות החיים ועוצרת את הניוון. ועם טיפולים נכונים פלוס התרופה, יכולה גם להעמיד אותי על הרגליים. זאת אומרת, יש כאן תקווה אמיתית. תמיד הייתה תקווה. פשוט באיזשהו שלב בחיים אמרתי, טוב, תתבגרי כבר, זה לא קסם, את לא תעמדי על הרגליים. ואז פתאום בום לפרצוף, תרופה. ורוניקה, הגעת לאולפן באומץ רב. יש לך הזדמנות לומר משהו לצופים שלנו. יש איזשהו מסר שאת רוצה להעביר למי שמסתכל עלינו? כן. בחיים אל תוותרו על החלומות שלכם. לא לוותר על החלומות. בחיים. לא משנה מה, גם אם זה החלום הכי עזוי והכי גדול שיש, בחיים לא לוותר. ומה החלום שלך? כרגע לעמוד על הרגליים. לעמוד על הרגליים. ורוניקה, תודה רבה שבאת אלינו לדבר. תודה לכם. ערוץ הבריאות. ייכנסו לאתר goodies.tv.